אז האפליקציה שלי היא אפליקציית טריפס, אפליקציה לתכנון נסיעות בהתאמה אישית. זאת בעצם אפליקציה שתיתן לנו מענה של תכנון טיול מהרגעים הראשונים של הזמנה של טיסות ומלונות ועד לטיול עצמו, שזה כל מיני יעדים, מסלול, נסיעות, מקומות לאכול, אטרקציות, כל מה שקשור לטיול. היא תאפשר לנו לבקר גם בכמה יעדים בו זמנית. זאת אומרת, לדוגמה, אם אני מתכננת טיול קטן לצרפת, מאוד קל לי להיכנס לגוגל ולחפש מקומות, אבל אם אני עכשיו מחפשת טיול באיי יוון או טיול בדרום אמריקה של 3 שבועות, זה קצת יותר מקשה עליי. אז היא בעצם תיתן לנו את האפשרות לבנות מסלול מורכב שמורכב מהרבה יעדים. היא תתאים את עצמה אלינו לפי תאריכים, לפי ההרכב, לפי התקציב שלנו. ותיתן לנו מענה ומעטפת לכל מה שקשור לטיול שלנו. המתחרים שלנו כרגע זה טריפלן שנמצאת בארץ. זאת אפליקציה שהממשק שלה מאוד חמוד, מאוד נחמד. היא מאוד מוגבלת, רק ל-150 יעדים. אני לא יכולה לבחור לאן אני רוצה, רק מתוך היעדים האלה, ואני לא יכולה לבחור יותר מיעד אחד. אז אני יכולה לבחור טיול לפריז, או אני יכולה לבחור טיול ללונדון, אבל אני לא יכולה לבחור אזור או חבל עם כמה יעדים. הנראות שלה חמודה למרות שהממשק שלה לא נוח. התכנון היומי הוא ללא אמצעי ניווט, שזה בעיה מאוד גדולה, והיא לא נותנת לי להזמין טיסות ומלונות. היא רק נותנת לי תכנון יומי טכנית לאטרקציות שאני אטייל בהן באותו יום. הסינון שלה כן מאוד נוח, והממשק כמו שאמרתי, ואני יכולה לקרטס כרטיסים לאטרקציות שאני הולכת אליהן ישירות מתוך האפליקציה, שזה דבר מאוד נחמד. עוד מתחרה שיש לי זה סטיפל בארצות הברית. היא כן נותנת לי לבנות טיול מורכב יותר עם כמה יעדים, שזה פלוס גדול. מצד שני, הממשק שלה מאוד מתסכל, מאוד לא נוח. היא לא נותנת לי אפשרות ממש לבנות את הטיול שלי ולחפש את המסלולים, אלא היא יותר משמשת כאומן מסע. מה זאת אומרת? היא פותחת לי גלריה שאני יכולה להעלות תמונות במקומות שהייתי ולשמור, אני יכולה לעשות בקרת תקציב, אני יכולה להכין כל מיני דברים עם נוטפדס כאלה, רשימת אריזה, דברים כאלה, אבל פחות התכנון של הטיול המקדים שאני רוצה לעשות. פרסונות, אז יש לנו את ענת, בת 32, מעצבת גרפית, רווקה, מאוד אוהבת לטייל, היא לא אוהבת להצטרף לטיולים מאורגנים, בשבילה זה חור בראש, היא אוהבת גמישות, היא אוהבת חופש בחירה, טיולים גורמים לה להרבה לחץ וחשש, כי הייתה צריכה לחפש הרבה מידע, ועכשיו שיש לה את האפליקציה, היא תוכל להתנהל מאוד מאוד בקלות. היא בעצם צריכה טיול מתוכנן היטב, בלי הצורך להצטרף לקבוצה מאורגנת שנותנת את המענה, והיא מאוד רוצה לחסוך כמובן בזמן ומאמץ. הפרסונה השנייה שלנו היא דני המתוקתק, בן 45, רואה חשבון. הוא איש משפחה, יש לו כמה ילדים, הוא אוהב לעשות טיולים מאוד גדולים ומאוד מושקעים, הוא משקיע בזה המון זמן והמון מאמץ כדי לתכנן את הכל לפרטי פרטים. יש כמויות של מידע באינטרנט, מה שמאוד מקשה עליו את התהליך ומאוד מלחיץ אותו. הוא מחפש פתרון יעיל וקל לתכנן את הטיולים הגדולים שלו, גם אם זה אזור גדול שצריך טיסות פנים, גם אם זה למצוא מקומות מומלצים באזור. הוא רוצה למצוא את הטיול המושלם שלו בעצם, שיעזור לו לחסוך גם זמן, גם כסף, וגם הוא יכול לסמוך על זה שזה באמת ייתן לו מקומות יפים ושווים שכדאי לבקר בהם. הפלואו שלנו הולך להיות של חיים, שהוא בן 33, מתכנן טיול עכשיו של שבועיים בדרום אפריקה עם אשתו ושלושת הילדים שלו. הוא הולך להיכנס לאפליקציה, לסנן אותה בהתאם לכל מה שמתאים לו, ובוא נראה ביחד איתו איך זה הולך. ניכנס עכשיו לפרוטוטייפ. אז זאת האפליקציה שלנו, אפליקציית טריפס. אני יכולה לראות כאן את הטיולים הפתוחים שלי, אם יש לי כבר אני יכולה להתחבר אם עוד לא התחברתי. יש לי גם המלצות שאני יכולה להסתכל ולראות מה מומלץ לי, או שאני יכולה להתחיל לחפש כרגע חיפוש חדש, שזה לאן נוסעים. אז בעצם הדבר הראשון שאני אעשה זה יקליד יעד. אז חיים מקליד שהוא רוצה לנסוע לדרום אפריקה, ולוחץ Enter. תמיד כמובן אפשר לחזור אחורה ולערוך את הפרטים. עכשיו המערכת מבקשת ממנו לבחור תאריכים. אז נפתח לו היומן, הוא יכול לבחור אם הוא בוחר תאריכים גמישים או לסמן ספציפית ביומן מה שהוא רוצה.
סימנתי את התאריכים שלי, והוא פתח לי חלונית של הרכב. האם אני לבד, האם אני זוג, משפחה, אני בוחרת שאני משפחה. ישירות הוא גם יבקש ממני להכניס את כל הפרטים של המשפחה, כדי שבהמשך הזמנת טיסות, דברים כאלה, כבר יהיה לי את כל המספר דרכון ואת השם מלא ואת כל מה שצריך, ואני ממשיכה הלאה. מבחינת תקציב, התקציב שלנו הוא עד 20,000 שקל, אני יכולה גם לסנן מה אני אוהבת, אם אני יותר אוהבת קניות, אם אני יותר רוצה לעשות דברים עם הילדים, אם יש לי יותר טבע ופארקים מתוכננים, אם אני יותר אוהבת קולינריה, אני בעצם בוחרת את כל מה שאני רוצה, ובואו נצא לדרך ונראה מה הטיול שהאפליקציה טריפס הוציאה לנו. היא מתאימה לנו את העדפות ומביאה אותנו בעצם למסך הראשי של הטיול שלנו, ישראל, דרום אפריקה, בתאריכים שלנו. כמובן אני יכולה לחזור לעשות חיפוש חדש. היא נותנת לי פה בתמצות מה הולך להיות כל יום. ביום שלישי נגיד אני הולכת לנסוע לספארי, ביום ראשון זה הטיסה שלי. יש לי גם מפה שאני יכולה לראות בה את הנקודות דרך שלי ואיפה אני הולכת להיות כל יום, ולהיכנס לראות. או שאני יכולה להיכנס למסלול המלא. ברגע שאני נכנסת למסלול המלא, בעצם יש לי את כל הימים בטיול, כל אחד מהם נפתח, ואני יכולה לראות מה הסדר שאני אלך אליהם. אז ממש טיסות, נגיד ב-11 אני ממריאה, ב-6 אני לוקחת רכב סחור מ-AIG, אחר כך יש לי 40 דקות נסיעה למלון, אחר כך יש לי כבר ארוחת ערב ממש מתוכננת. כל דבר יש לי גם אופציה של עריכה, אופציה של מידע על המקומות ואופציה של כרטוס. אז אם נגיד אני נכנסת ליום שני שהוא קצת יותר ארוך כי כבר נחתנו, אז אני יכולה לראות בעצם שבהמשך היום אני הולכת להיות בטיילת ולאכול ארוחת צהריים, ואני הולכת לשוטט בנמל. אני יכולה להיכנס לכרטיסים ולבחור כרטיסים למקומות שאני קונה אליהם. אני יכולה גם לערוך, אני יכולה להיכנס ולהגיד להם אני רוצה עכשיו לערוך את זה, הוא מציע לי מקומות אחרים ללכת, האם אני רוצה ללכת למוזיאון הילדים או ללכת למסלול טבע. אני יכולה כמובן לצפות גם במידע עוד אותם. ברגע שאני בוחרת את המקום שהחלטתי, הוא מעדכן לי גם, והוא מעדכן לי בהתאם גם כמובן את הכרטוס של הכרטיסים, וככה בצורה מאוד מאוד פשוטה. אני יכולה גם לחזור כמובן למפה שככה אני רואה את כל מה שקורה. ככה אני יכולה כל הזמן להסתכל מה קורה אצלי בטיול, אני יכולה להזמין כרטיסים, אני יכולה לשנות על הדרך, אני מקבלת גם עדכונים כמובן אם משהו השתנה, וזה נותן לי בצורה מאוד מאוד נחמדה ומאוד מאוד מזמינה ונוחה לתכנן את הטיולים שלי. תודה רבה.